היא עברה ניתוחים, הרבה ניתוחים, ואחר כך נכנסה לדיכאון, והלכה לטיפול בבית רבקה. משם היא באה הביתה, היא לא יכלה בכלל ללכת, לא בכלל ללכת. לאט לאט להתחילה ללכת, היה לה סתימות ברגליים, לא יכולה, הרגליים לא הלכו בכלל. עכשיו הסתימות ירדו, אין לה כאבים, אין לה שום דבר. היא רק קשה לה ללכת, היא רוצה... היא ללכת לאט. איך אתם מרגישים מאז שהגעתם לאורן זריף לטיפול? הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. תמיד היה לי מטרומבוזות, היה לי בעיה ברגל שמאל, שם לא נפתחה טרומבוזה. פתאום מאחרי פסח, הרגל הימנית שהייתה בריאה, גם היא עשתה בעיות. מאז שבאתי אליך, לקחתי את האמפולות, הרגליים חזרו לאיתנם. לא נפוחות ולא כואבות ולא כלום. הכל בסדר עם הרגליים. אני הולכת לאט. זה נכון, אני הולכת לאט. מה הייתם אומרים בשתי מילים על אורן זריף? 100%. אז אני מבקש מכם גם את האישור להשתמש בחומר המצולם, בסדר? בסדר גמור. תודה רבה על האישור. מאוד מודה לך.